פיקוד העורף דייק את מערכות ההתראה. ההתראה תופעל רק באזור בו קיימת סכנה לאוכלוסייה. כך נוודא שאתם נכנסים למרחב המוגן רק כשבאמת צריך. כל יישוב קיבל אזור התראה נפרד, וערים גדולות אף פוצלו למספר אזורי התראה. מתן ההתראה בערוצי טלוויזיה, בתחנות הרדיו, באתרי החדשות המובילים, בפורטל החירום הלאומי וביישומון פיקוד העורף. הנחיות פיקוד העורף, מצילות חיים.